אנחנו נעשה את זה. יאללה חברים. אפשר לקבל את הסקין הזה, למרות שאני יודע שאנחנו לא זה. אני לא יודע אם לעשות את הטורניר. בא לי רילוד. כן, בא לי רילוד. אז שלום לכל החיילים, כאן מתניסטו, ורציתי... האופנוען הזה ראה באקראי את הסטרימר הכי מפורסם על פני כדור הארץ, אז הוא החליט לתת לו מופע שהוא לעולם לא ישכח. רק חכו לתגובה שלו. מה הדבר הזה? האופנוען הזה ראה באקראי את הסטרימר הכי מפורסם על פני כדור הארץ, אז הוא החליט לתת לו מופע שהוא לעולם לא ישכח. While pushing his bike because it died, he needed to go to the gas station, but he was scared of a cop pulling him over because he didn't even have his plate on. And a few seconds later, his biggest fear became true. The cop sees me. יש רגעים שבהם המציאות משתנה. רגע שבו הכל נעצר. You know. Who? Did. מגיע לו של החיים. די, אבל אני רוצים אנשים. Vegetables, Gordon, come on! Hey, partner, come on, get a picture! קמתי לטוקינג. יש אזעקה? לא. הופה! כן, ירושלים מערב. בירושלים. אז הנה, אנחנו עוברים, דניאל אלעזר, אנחנו עוברים אליך בזמן דניאל, כדי שאנחנו... לעבור למקום מוגן, דניאל. אימא'לה. עולים למקום מוגן. אנחנו צריכים לעלות 3 קומות ברגל, לא במעלית, כי אם נתקע במעלית זו בעיה גדולה. חברים, לא להשתמש במעליות בבקשה. הנה, שמעת? לא במעלית, ברגל. פיקוד העורף אתה מאשר? וזה הפוך, את רואה? כל אלה שמנהלים לנו את השיטור צריכים בעצם לרדת למטה. אז אנחנו עולים והם יורדים. בגיל שלי זה כבר קשה. באמת, יש גבול לכמה אתם יכולים להתעלל בי ככה. במדרגות? תעביר את זה לאיראן. 3 קומות? לא. החלון סגור. סגור, אנחנו בדקנו. קורי פה לידך. שנינו אני מבין, אוקיי, בסדר. נתאהב להפיל דברים, זה מלחיץ פה. תודה נעים. כן, תודה רבה, דניאל. רק נציין שממש עכשיו... כן, הזקה נוספת ממש בדקות האלה. אנחנו רואים באזור המוגן. אנחנו חוזרים לאולפן. תודה. נראה לי כדאי לי שיש שיגמון. כן, יש אזעקה? לא. הופה. כן. ברמה איך? בוא נראה. יש. טוב. נוחתים בטילטד, אפשר לעניין. שולח אותי שוב ללילות איתך אבל לא חוזר לשם את היית עולם, את היית בלב, היית בדם וזה ייקח אותנו שוב לקרבות של סתם שהשם יברך אותה את כל מי שאיתה עולם שלך כבית לכל הטוב שלך הוא לא חשוב עכשיו אבל האור שלך חזק ובשביל הדרך מה יכול כבר להיות ושהשם
אותך, מי שהביא אותך, תעשי אותם חזקה, כן בכישלונות שלך, ותמצאי גם דש, ויאללה מחדש, אני כבר לא יכול להיות לידך עכשיו. הפסדת מי שגם הפסיד אותה ורק אז תשאי אליי כי השם שלך על המסך שלי גדול עליי וזה לא עבר שום ודי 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 אז שהשם יברך אותך את כל מי שאיתך עולם שלם חכה בחוץ לכל הטוב שלך הוא לא חשוב עכשיו אבל האור שלך חזק תצאי לדרך מה יכול כבר להיות ושהשם יברך אותך מי שהביא אותך תפסי אותך חזקה כן בכישלונות שלך תמסרי גם דש ויאללה מחדש כי אני כבר לא יכול להיות לידך עכשיו אבל האור שלך חזק תצאי לדרך מה יכול כבר להיות ושהשם יברך אותך מי שהביא אותך אוקיי, אנחנו לא כן בכישלונות שלך ותמצאי גם דש ויאללה מחדש לא יכול להיות לידך עכשיו אני מת. היא לא את, אבל היא כמעט את לאט, היא ידעה להתגנב נותן לי את הלב אחרי שפרדה לשבור את הלבד ולהשתיק את הכבוד היא לא את, יש בה רק מה שלך היה שהפך את החיים בניצוץ קטן פתאום חזר לי למבט אני כבר לא נשאר לבד ומדבר עם אלוהים היא לא את, אני יודע אבל כשאני נשמע, כשאני מתגעגע אני מביט בה מקרוב כמו איש מאוהב כי היא הכי קרוב אליי נשאר לי מעכשיו היא לא את כמו שעזבה ללמד אותי בלטה! בלטה, בלטה, בלטה. חברים, אני אוהב בלטות. טוב, בואו נעשה עוד משחק. Drop it! Drop the... Ah! Get away from me!
לפני איזה שנתיים, כשהתחיל כל הטרנד של השוקולד דובאי, אני ישר הלכתי ורכשתי לי תבנית שמתאימה לטרנד הזה. כמובן שבסוף לא הכנתי בשוקולד דובאי, והתבנית הזאת ישבה לי כמעט שנתיים במגירה והשתמשתי בה אולי פעם אחת. החלטתי שאין איזה צורה שיש לי תבנית להכנת טבלת שוקולד במגירה ואני לא משתמשת בה. אז החלטתי להכין הפעם טבלת שוקולד עם קרמל וביגלה ונוטלה. בקיצור, כל דבר טעים בערך בטבלת שוקולד אחת שיוצאת עם מלא. לפני איזה שנתיים, כשהתחיל כל... This is my DIY driving setup. התחלנו לאבד את זה לאט, אם שזאת כוח גריבי קודם טוב חבר'ה, בלילה אמרתי לך שאם את ממשיכה לדבר לא יפה, לא יקדם אותך לשום מקום. אתם יודעים מה? בואו נעשה אתגר. כל פעם שאני הורג מישהו, מוכן לי לעלות בדרגת הצבע. עכשיו אני עם ירוק. אם אני הורג מישהו, מותר לי לעלות לדרגה. אם הורגים אותי, אני יוריד לאפור. בסדר חברים? יאללה. וגם כאילו שתייה. לא. שוקווייבים וזה, זה לא נחשב. וחיים זה גם לא נחשב. שלי. רק אם אני מת, לא אם אני באמת. לא כחל. מותר לי לעלות דרגה? לעלות בסגול. מסתער בחיים על מה שאמרתי לך שם, דיבור מלוכלך ושפה מסריחה של רחובות, נראה מי סיים את הלילה לבד. אלוהים איפה סנייפר, בא לי סנייפר. זה לא נגמר, איך אנחנו שני זכותים, אז שברתי את הצנתר כי את שונאת את השירים. כלום לא בסדר, תמונות שלך בחדר, שורף את הימים איתה. אני גם קרוב אליי. וואו, זה לא היה בתכנון. רק שנינו אהבתי באמת, לב רצה לתת. ואני לא ידעתי איך לומר לך, את הכי יפה לי בחיים, אני נשמע לך, רוצה להיות שלך, עולב אותי איתך כמו לתמיד.
בטח לא זוכרת נו, איזה עם גרוע יש לי. עם צבע תכלת, סיפרת את במקום מהדרום, עברת לגור בשנקין, יש לך תואר במינהל ובלשון. איך נכנסת לחיי, צפת את כל סודותיי, זה ככה. חזרתי, אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע, דימונה לדרום, מה את עושה לי? בואו נמצא לי לזרוק RPG. מה את עושה? את בטח לא זוכרת את אותו יום שישי הפרסת בחדה ואמרת יש לך כאן אחרת ואת חוזרת לשכונה שבה גדל רציתי אולם בבת ים, מעט רציתי באר שבע כל כך רציתי אז הלכתי, חזרתי אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום אז הלכתי וחזרתי אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום מה את עושה לי? אני רואה, תקשיבו חברים, אני מפחד להיות בטילטד. היום חוץ מעלינו, אין אני לשמאל ואלוקים כבר לא בורא נשים יפות כמוך מחפש עכשיו למצוא פינה של שקט עוצר לנשום אוויר בצידי הדרך אין לי שום לא לקלל, לא לקלל. נומן! אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא.
אני one shot, אני חייב חיים מהר. אסור לי לאבד חיים. חיים. יהיה לי טוב. אני חייב חיים. באתי אלייך לבוש כל יום באותה חליפה של הגבר המיוסר. את הולכת לישון ואני שוב ליפול על הבר במקום על שפתייך יושב לי לבד על כוס יין. האמת עוד בסוף תדבר והשקר יהיה לי חבר. וואו! הרגתי את כולם! אוי, זה ענקי! Bring the beats with Premium. Download and bring your music anywhere so you can dance to high-quality music without hearing ads. Mix up your playlist with song recommendations from Smart Shuffle, or take photo photos you're listening to skips and repeats. Experience music without limits. Tap the banner to get started. איך נפלנו לעצב, איך איבדנו את הקצב, ריקודים שרקדנו, מתחלפים בשתיקה. את הולכת רחוק מכאן, למה אין כמה בחירות לא טובות, לילות וקללות, עכשיו את שונאת אותי, הלוואי לעזוב, גידי לי איך תלמדי אותי, אני מצטער על הכל, אלוף בליפול, שקט גומר אותי. על החיים על המוות. שורפות לי, הטלוויזיה צועקת, דמויות שאומרות לי ללכת מכאן, את כבר לא מאושרת, ידעתי שזה פה. את כבר לא מתקשרת. וואו, טוב, זה הכל היום חברים, מקווה שנהנתם, אז יאללה ביי.